שלום לכולם, כמו שאמרה מוריה, שמי אהרון טבגר ואני אני ארכיאולוג, עובד ביחידת קמ"ט ארכיאולוגיה מזה חודשיים, לא הרבה זמן, אבל איך שנחתתי ביחידה קיבלתי את הפרויקט של תל שילה, פירות שהיו לנו פה לפני חודשיים במשך 5 שבועות, ובעצם זה חפירות שהן נמשכות כבר כמה שנים, נדבר על זה תכף שנגיע. אבל לפני כן אנחנו נלך, בעצם יש לנו 2 שטחים שהם חדשים, שיש שם חפירות חדשות. השטח הראשון שנלך זה שטח אל שחופרת שם רעות בן אריה, והיא ממש סיימה ביום ראשון, לפני יומיים, את החפירה. זה ממש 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 טרי, תריחו את הריח שזה עדיין חם. כבר יצא דוח מסכם? וכבר יצא דוח, כן, בוודאי. ככה, טוב, אז אני מניח שכל מי שכאן היה בשילה בעבר, נכון? אם יש מישהו שלא, תרימו את היד, זה לא נעשה לכם שום דבר, פשוט נעביר אתכם לעמיחי, עדיף. בסדר, אז אני אנצל רגע את הצל ואת האוויר הנעים פה מתחת לעצים לתת כמה מילות הקדמה. שוב, אני מניח שמוכם יודעים, אני ככה אעשה את זה רק כדי לעשות לנו קצת סדר. שילה הקדומה, כן, על כל ה... אני אדלג על כל הנושא של הזיהוי, ו... מאות שנים אנחנו כבר יודעים ששילה נמצאת כאן, וכידוע לכם בשנות ה-20 של המאה הקודמת החלו בחפירות, זאת אומרת התחילו בשנות ה-20, יותר בשנות ה-30, החפירה של משלחת הדנית בראשות הנס קייר, שהם חפרו אזורים שאנחנו ממש ניגע בהם, כאילו משיקים אליהם, תכף אנחנו נראה בחפירה המחודשת. הם בעצם חשפו, ובדוח הסופי שלהם גם כתבו על זה שמצאו עיר מתקופת הברזל, לא סתם תקופת הברזל, שזה תקופת, כן, תקופת הברזל אחת זה תקופת ההתנחלות והשופטים, שהיא לא המפורסמת יותר, ותקופת ברזל 2 תקופת ממלכת ישראל, תקופת המלוכה. בדוח שלהם הם בעיקר דיברו שהממצאים שהם מצאו זה מתקופת הברזל 2, תקופת המלוכה. כמה שנים אחר כך, אחרי שהם בעצם פרסמו את הדוח שלהם רק בשנות סוף שנות ה-60, נכון? הייתה איזה 69, כן, 69, אחרי שפורסם הדוח, חוקרים ישראלים, ארכיאולוגים, שכבר היה להם ניסיון של כמה עשרות שנים של ארכיאולוגיה מאז שהדנים חפרו ועד סוף שנות ה-60 או שנות ה-70, בראשם יגאל שילה, שם לב שיש להם טעות קרונולוגית. ובעצם רוב מה שהם משייכים לתקופת ברזל 2 זה בכלל קנקני שפת צווארון שאנחנו מכירים מתקופת ברזל 1, תקופת ההתנחלות והשופטים. ובעצם מאז תקופת הברזל 2 לא קיימת בשילה. גם אצל פינגשטיין שחפר פה בשנות ה-80, ששוב הוא התרכז בתקופת הברזל 1, זה מה שעניין אותו אז, והוא חשף את אזורים שאנחנו לא נהיה, כן, בשטח E, באזורים המערביים, חשף את כל הקנקנים, שוב, שגם הדנים חשפו, אז הוא המשיך באותו אזור וחשף את שורת הקנקנים עם השכבת חורבן, ששוב, כמו שכולכם יודעים, מתוארכת למאה ה-11, אמצע המאה ה-11 לפני הספירה. זה מתאים לתקופה ששילה לא מסופר עליה בתנ"ך שהיא נחרבת, אבל רמוז עליה שהיא נחרבת אחרי קרב אבן העזר, והכל טוב ויפה. ואצל, אם תלכו לדוח שישראל פינקשטיין פרסם בשנת 93, אתם תראו לוח קרמי של עמוד וחצי, עמוד ורבע, של חרסים מתקופת הברזל 2, מתקופת ממלכת ישראל. הוא גם טוען שזה סוף תקופת ממלכת ישראל, או בעצם אולי אפילו אחרי החורבן.
כלומר, תקופת ממלכת ישראל, לכאורה, אין פה שרידים, נכון, לשנות ה-80. אז היום אנחנו נראה קצת, ממצאים דווקא גם מהתקופה הזאת שאיכשהו הלכה לאיבוד, כי רעות בן אריה, שאני מניח שכולכם מכירים אותה, שחופרת בשילו כבר 12-13 שנה, אז היא בעבודת הימי שלה באוניברסיטת אריאל, אספה את כל החומר וראתה שיש הרבה מאוד ממצאים מהתקופה הזאת. שוב, זה לא שילו המפורסמת של המשכן, זה שילו פחות, שאנחנו פחות יודעים עליה מהמקורות, אבל היא כן הייתה פה עיר, כמעט בכל אתר אנחנו מוצאים את התקופה הזו. זאת אומרת, חלק מזה זה גם החפירות של הדנים. זאת אומרת, זה שלקחו את הקנקני שפת צווארון והביאו אותם ברזל אחד, זה לא אומר שהדנים לא מצאו פה בכלל ברזל שתיים. ויש פה דברים כאלה, גם אני רשמתי על זה קצת בדוקטורט בזמנו. אז זה... אז זה ככה כדי לסגור אותם על מה אנחנו נראה. אבל מה שאנחנו עכשיו הולכים לראות, דבר ראשון, זה דווקא עוד עדות לחורבן של תקופת הברזל אחת, באזור שהוא בעצם כמעט ולא נחפר עד השנה. אז בואו נתחיל ללכת. אנחנו שוב, בגלל שאנחנו, מי שיצטרף עכשיו, אנחנו לא נעבור לא בבזיליקה ולא בכנסיות בדרך ולא בכל המקומות המפורסמים והחשובים והנחמדים, אנחנו נלך ישירות לשטח אל, שם יש את החפירה החדשה שהסתיימה לפני יומיים. בואו. רגע, אתה אמרת על התקופה הזאת, החפירות, זה לא החפירות הראשונות שקמת ארכיאולוגיה עושה כאן כמובן, אבל הפרויקט הזה הנוכחי הוא נעשה כחלק מההנצחה לזכרו של שילו. שילו הרבן הוא הבן של בני הרבן, ראש יחידת קמת ארכיאולוגיה. הוא היה חייל ביחידת אגוז, ובשמחת תורה האחרון, סביב אוקטובר, הוא שימש כמ"פ בגדוד 13 של גולני. זה התפקיד אחד לפני שהוא אמור לחזור ליחידה, והם היו מוצבים בנחל עוז, לא בקיבוץ, אלא ממש במוצב. הם היו ממש מהראשונים שהגיעו, כשהתחילה המתקפה, הגיעו לגדר, נלחמו מול עשרות אם לא מאות מחבלים שפרצו מהנקודה הזאת בגדר. זוכר ששמעתי את הסיפור הזה ממש עוד לפני השבעה. כן, לקח זמן עד שהייתה השבעה, למרות שכבר ידענו שהוא נהרג, ובעצם תחת הפיקוד של שילו, אחרי מגדוד 13, הרגו הרבה מחבלים, עד לשלב שהם ראו שהם כבר ממש מעטים מול רבים, נסוגו לתוך המוצב והמשיכו את הקרבות משם, ושם שילו נהרג, וגם הרבה מאוד מהחיילים בגדוד, הפקודים שלו נהרגו יחד איתו. אני מספר את זה כי אני זוכר שאישית יש לי קרובי משפחה בקיבוץ סעד, גיסי גר בקיבוץ סעד, ואני זוכר שאחד הדברים שהוא סיפר לי על הימים הראשונים זה שבקיבוץ סעד, אתה יודע, מחבלים לא נכנסו פנימה, למרות שהם עשו מחבלים עם המפות של איפה בדיוק איפה נקודת התורפה בסעד ואיך הם נכנסים לקיבוץ ואיפה נמצאת הנשקייה, ובדיוק ככה כל המסלול הישר. ומי שמכיר את אזור הנגב המערבי יודע שיש את נחל עוז, ומיד אחרי זה סעד בכפר עזה. אז בכל הנראה, אז בכפר עזה אנחנו יודעים שמחבלים נכנסו, אבל יכול להיות שהקרבות האלה של שילו והפקודים שלו בנחל עוז, אני מאמין שהם מנעו חלק גדול מהמחבלים שתכננו להיכנס, אם זה, בין אם זה לסעד, בין אם אחרי זה זה עוד מעלים מטיבות, ומי יודע לענות. ושוב, בני, ראש היחידה שלנו, קמת ארכיאולוגיה, החליט לקחת את ההנצחה שלו ולחבר את זה
לשילו, מאמר יותר מתאים ש... על שם שילו נחשוף את העבר שלנו. שילו היה לו גם איזשהו מוטו, תמיד אומרים על גולני ויש כל מיני סטיגמות על חיים של גולני, וכשהוא הגיע היה לו איזשהו מוטו שתרבות מנצחת מלחמות. כן, זה היה, הוא רשם את זה איזשהו מערך כזה וזה היה משהו סיסמה שלו. אז אנחנו עדיין באמצע המלחמה, אבל חלק מהרעיון הוא שהניצחון הוא לא רק ניצחון שבחומר ובצורה פיזית, אלא גם הניצחון מגיע גם מהתרבות, וכאן אנחנו בעצם חושבים את התרבות החומרית לפחות, אבל התרבות קדומה של של עם ישראל, כן, אפשר לומר כך. מי שהשתתף בפרויקט הזה זה פועלים, נקרא לזה כך, יהודים בני 16-17, כן, בני נוער בכיתות י', י"א, י"ב, שעבדו פה וקיבלו אפילו שכר במשך חודש שלם. הגיעו קבוצות של חיילים, חלקם מגדוד 13, חלקם חברים קרובים של שילו ועוד קבוצות אחרות. וזה, שוב, זה פרויקט שאתה מתחיל עכשיו בחודש הזה, אבל הולך ללוות אותנו גם ככל נראה בהמשך. החיילים ממש נקשרו לנושא הזה, ויהיה לזה גם עוד המשך. אז זה לגבי שילו הרבן, השם מקום דמו. ועכשיו אני, עוד מילה אחת, הסיבה שבני ורעות בחרו לחפור פה, בעצם זה לא העונה הראשונה, הייתה עוד עונה לפני כמה שנים, תכף אנחנו נעלה ונראה את זה, אבל הרעיון התחיל, אני חושב, לפני בערך 10 שנים, באחד הכנסים הראשונים של כנס שילו. אני זוכר שהגיע יוסי גרפינקל, פרופסור יוסי גרפינקל מאוניברסיטה העברית, והוא, הייתה לו טענה שבעצם אנחנו מחפשים את המשכן ואת המקום המקודש ואת המשכן הצפוני, שם בדרך כלל כולם מגיעים להתפלל, אבל הוא טען, תסתכלו, חפר בחובת קייפה שבשפלת יהודה, ושם בשער של העיר, או צמוד לשער, ממש בחדרים שממש צמודים לשער, הוא מצא שם חדרי פולחן. מי שמכיר את הדגם מקדש מחרס, עוד מקדש כזה מאבן, וזוכר את ההרצאה שלו פה, שהוא בעצם דיבר על הפולחן שהיה אולי הרבה יותר ביתי מאשר פולחן כזה ציבורי שאנחנו מכירים, ולכן הוא הציע שאם מחפשים את מקום המשכן, לאו דווקא צריך לחפש איזה מקום מונומנטלי או מקום מבודד, אלא צריך לחפש את שער העיר, ואולי נמצא חדרים ליד שער העיר, נמצא שם חדרי פולחן, ואולי אחד מהם הוא המשכן המדובר. וחנן יעזמי שהיה באותו זמן הקמת ארכיאולוגיה והיה ניהל פה את כל החפירות, החליט להתחיל לחפור גם בחלק הדרומי ולחפש את השער. אז לפני שנתיים או שלוש, אני חושב, רעות בן אריה הציגה גם בכנס קצת מהחפירות שלה בחלק הדרומי, שהם הגיעו איזשהם קירות מסיביים שאולי קשורים למגדל ששמר על השער, אבל זה עוד מצריך עוד עבודה אחרת. וחלק מהעבודה והחלק הדרומי החליטו לפתוח את שטח אל, שזה בעצם אזור ששילה חפורה כמעט מכל הכיוונים, מכל העברים, וזו הפינה היחידה שאנחנו לא מכירים את החומה. הרי שילה היא עיר שמוקפת חומה, שוב, החומה הזאת נחשפה גם בחפירות של הדנים וגם בחפירות של ישראל פינקלשטיין, ותכף אנחנו נראה גם מה נחשף בחפירות החדשות. החומה הכנענית, חומה מתקופת הברונזה התיכונה, והמטרה פה בעצם לנסות לחשוף את תוואי החומה. אז בואו, כדי שלא ניתקל בשום דבר, בואו נרד קצת, נעלה מסביב ונראה לכם מה נחשף מאותה חומה ומה נמצא ליד. נמצאים בפינה הדרום-מזרחית של התל המוקבה של שילו. מה אני מתכוון התל המוקבה? יש לנו
יש לנו בעצם את, אמרנו, את החומה שמקיפה את האתר, והיא זאת שעל גבעה כמובן טבעית, אבל היא זאת שיצרה את הצורה הזאת של התל, נכון? של התל הגבוה, למרות שהאתר, לפחות בתקופות המאוחרות, אנחנו יודעים שהוא המשיך גם לאזורים הרבה יותר דרומיים, אפילו עד לג'מאס סיטין, נכון? שהקבוצה השנייה התחילה שם. אבל אם אנחנו מדברים על התל שמוקף חומה או שיש לו צורה כזאת שמוקבעת, אנחנו נמצאים בפינה הדרומית, ולכן היה מעניין לראות איפה תוואי החומה. שוב, אם אנחנו הולכים לשאלה הראשונה, כדי לדעת איפה השער צריך לדעת איפה החומה, והחומה, השער אמור להתחבר לחומה, וזה היה, זה בעצם הייתה אחת המטרות, כשהמטרה השנייה לראות גם את האופי של החומה. אנחנו תכף נגיע לצפון, ואנחנו נראה שבחלק הצפוני, גם המזרחי, יש לנו חלקלקה. יש לנו בעצם חומה, אתם ודאי מכירים את החומה של תקופת הברונזה התיכונה, ויש לה איזושהי חלקלקה שתומכת בה מבחוץ. והשאלה המעניינת הייתה, האם זה החלקלקה מקיפה את כל האתר או לא. ולכן, רעות פתחה פה שוב, אמרתי, העונה הראשונה, התרכזה בחלק היותר מערבי, הייתה לפני כמה שנים, ואני חושב שהעירות אפילו הציגה את זה באחד עד הכנסים. וכמו שאתם רואים פה, החלק המזרחי יותר זו העונה החדשה. אז מה יש לנו כאן? נתחיל בצורה קרונולוגית אולי. אני כרגע עומד על אבנים מאוד גדולות, זה לא סלעים. זוהי החומה של תקופת הברונזה התיכונה. כן? אם תסתכלו, יש פה ממש קו, האבן הגדולה הזאת, והקיר נמשך לכאן, נמשך גם לריבוע הבא, ואפילו קצת מאחריכם אפשר לראות, למרות שזה קצת מופע מתקופות אחרות. עכשיו, נקודה מעניינת. אנחנו רואים פה את החומה, הרוחב שלה פחות משני מטרים. חומה שאנחנו מכירים של שילה, בחלק הצפוני, בחלק המערבי, בחלק המזרחי, 5 מטרים רוחב. כלומר, יש לנו חומה שהיא, כן, שהיא הרבה יותר צרה. כשדיברתי עם ראות וניסינו להבין איך זה יכול להיות, אולי זה לא החומה עצמה, אז נזכרנו שתכף אנחנו נגיע לשטח D ונראה ששם יש איזשהו עיכול בחומה שממנו יוצא קיר שהוא בערך ברוחב הזה, שרבי ישראל פינקלשטיין ראה אותו כהמשך של החומה. כלומר, יש איזשהו שוני, לפחות ברוחב של החומה, בין האזורים הצפוניים, הצפוני ומזרחי מערבי, לבין מה שקורה בדרום, לפחות בחלק הזה פה שאנחנו רואים. למה? מה זה אומר? האם זה שלבים שונים? זו שאלה שאנחנו עדיין לא יכולים לענות עליה, ונצטרך להעמיק עוד ולהבין יותר את החומה בעונות הבאות, כדי אולי להבין יותר טוב. מה שיש לנו בצורה מאוד מעניינת פה, מחוץ לחומה, זה אולי מאיפה אתם עומדים קשה לראות את זה, כי בעצם כבר הורדנו את זה, אבל אני רואה את זה בחתך, שירצה אחרי זה יכול אולי לבוא ולראות. יש לנו שכבות שהן נוטות. שכבות נוטות, שיש לנו שכבה מאוד בהירה, צהובה, לבנוונה, זה, אתם רואים את החומר הזה שאני יושב עליו, זה לא סלע, זה פשוט אדמה כתושה עם אבנים בתוכה, ומעל יש רצועה שהיא יותר חומה אדומה, רואים אותה פה, אדמה הזאת, וכל השכבות האלה הן נוטות, וזה מאוד מזכיר לנו את החלקלקה שנחשפה בחפירות של פינקלשטיין בחלק המזרחי, בשטח D שאנחנו תכף נגיע גם לשם. כלומר, גם בחלק הדרומי נכון שהחומה היא צרה יותר, אבל גם כאן יש לנו את אותה חלקלקה שפשוט הרביד אותה על החומה, ולכן היא קיבלה את הצורה האלכסונית של החומה. מתי זה הברונזה התיכונה יחסית לעם ישראל בתקופה הזאת? תקופת הברונזה התיכונה, תקופה הכנענית התיכונה, זה סביב, בוא נאמר, בין 2000 ל-1500 לפני הספירה. כלומר, אם תרצה, תקופת האבות, פלוס מינוס. זה בעצם התקופה הראשונה שיש לנו של שילות, איך אנחנו נראה את התקופה הזאת יותר, בצורה יותר מסיבית בחלק הצפוני. מה עוד יש לנו? הקיר הזה,
שרואים אותו בצורה יותר בולטת, רואים שהוא גם קצת יותר גבוה, הוא בעצם יושב על החלקלקה, כן, חותך אותה, ובעצם נשען עליה, כלומר, כשבנו את הקיר הזה, לפחות את, את הנדבכים התחתונים, אלה שאנחנו רואים, שגלויים לנו, לא תרחו לפרק את כל החלקלקה, אלא פשוט נשענו, כן, אם החלקלקה יושבת ככה, תחשבו שהקיר הזה יכול שאפילו היה יותר גבוה, חומה, הייתה פה חלקלקה אלכסונית, כשבנו את הקיר הזה לא תרחו לגלח את כל החלקלקה כדי שיהיה, לא יודע, חלון לקומת הקרקע או מחסן או דלת יציאה לחצר, לא היה פה חצר, אלא פשוט נשענו על החלקלקה. אנחנו רואים את זה גם בחפירות של פינקלשטיין בשטח E, בחלק מערבי, שיש שם מבנים מתקופת הברזל אחת, שזה כבר גיליתי לכם את התיארוף של המבנה, וגם שם אנחנו רואים את זה, קיר שנצמד לחלקלקה וככה הם בונים. מה שמעניין שבתוך המבנה, שוב, בעונה הראשונה רות מצאה, פה אתם רואים את הריצוף הזה, את הריצוף אבן, ממש ריצוף אבנים גדולות, ממש לצידו נמצאו שורה של קנקנים, קנקני שפת צווארון, בדומה מאוד למה שאנחנו מכירים, הקנקנים מפורסמים משטח E, משטח המערבי, אז גם כאן היו לנו דברים כאלה. אתם רואים שהריצוף ממשיך גם בחפירה שחשפנו השנה. אתם רואים, אני עומד עכשיו ממש על ריצוף אבן, וגם כאן נמצאו קנקנים מרוסקים, הרבה מאוד כלים, כלי יחסון, ותשימו לב שיש לנו גם כל מיני אבנים שהן קצת יותר בולטות, שהן כנראה בסיסים לעמודים, שהיו פה, יש פה שניים יותר גדולים ויש פה כמה יותר קטנים. שוב, עדיין אין לנו את כל המתאר של החדר הזה, אנחנו צריכים, ושוב, הדברים נחשפו חלקם רק לפני יומיים, אנחנו עדיין צריכים לשבת ולראות בדיוק איך התוכנית של המבנה נראית, אבל כן יש לנו קיר אחד ממזרח למערב, קיר בעצם צפוני שנצמד לחלקלקה, עמודים בפנים, קנקנים, גם פה, גם כאן, ואיזשהו קיר שסוגר אולי, כן, בחלק המזרחי. מה שמעניין, שכאן אתם רואים יש ריבוע שהעמקנו בו יותר, וגם פה היה לנו חומר מתקופת הברזל אחת, אותה תקופה של המבנה הזה, אבל ברובד הרבה יותר נמוך, הרבה מאוד מפולות של אבנים, כלומר אנחנו ממש רואים איך האבנים נפלו, והרבה מאוד כלים, שוב, בעיקר קנקנים. כלומר יש לנו, בהתחלה זה קצת היה מבלבל, כי אנחנו במפלסים שונים, אבל הבנו שכנראה מדובר במבנים שונים, זאת אומרת יש לנו פה מבנה אחד ועוד איזשהו מבנה שנצמד אליו, שממשיך ככל הנראה גם שם. אני אומר ככל הנראה, כי בעצם מה שלנו מעל, אתם יכולים לראות שם, רואים איזו שכבה אפורה כזה, כן, קצת יחסית למעלה, רואים את זה בחתך, היה לנו איזושהי הפרעה בתקופה הרומית הקדומה, שלכן שם פחות מצאנו, או עוד לא מצאנו הרבה מהקנקנים של תקופת הברזל אחת שמצאנו גם כאן וגם כאן. אז זה בעצם, שוב, מבנה שהוא יחסית מבנה גדול, אתם רואים קיר יחסית ארוך, אנחנו אין לנו עדיין את כל המידות שלו, אבל ככל הנראה הוא יסיים כאן. הקיר הזה לא שרד, אולי רק שתי אבנים, אבל מעבר כבר לא מצאנו את אותם קנקנים, אז אנחנו משערים שהיה פה איזשהו קיר מזרחי שנמצא שם. עד כמה המבנה הזה הולך דרומה, כנראה שלעולם לא נדע, אנחנו נמצאים באיזשהו מדרון והדברים נבחפים, במיוחד אם בנו על זה בתקופות מאוחרות יותר, אז זה רק מה שיש לנו מאותו מבנה. ובעצם זה פשוט נפלא, כי יש לנו את זה שהקנקנים מרוסקים באתרם, זה אומר שהיה פה איזשהו או חורבן או לפחות נטישת חפוזה, וזה בדומה למה שיש לנו בשטח המערבי, כלומר זה לא רק שם היו מחסנים תקופת הברזל אחת, אלא גם בחלק הדרום-מזרחי. ושוב, המשמעויות הגדולה מעבר לזה אולי תשמעו גם בהרצאה של רעות, אבל תחשבו על זה שאנחנו מדברים על עיר, תקופת הברזל אחת, עיר המשכן, ואנחנו יודעים את החשיבות הדתית שלה, נקרא לזה כך, אבל מהארכיאולוגיה אנחנו בעיקר
יודעים על החשיבות הכלכלית שלהם. יש לנו מחסנים עם עשרות קנקנים פה, איזשהו מבנה מחסנים עם הרבה מאוד קנקנים גם פה. יכול להיות מאוד שיש לנו עיר מאוד עשירה באיסוף תבואה ודברים שכאלה. נכון, נקודה חשובה ומעניינת, אנחנו פה נמצאים בעצם מחוץ לחומה הכנענית. שוב, החומה הכנענית אנחנו יודעים במקומות אחרים, למשל בחלק המערבי, שהיא כבר לא שימשה כחומה, כביצור בתקופת הברזל אחת. כן? משתמשים עדיין בקירות שלהם, תקופת הברזל 2 זה כבר ממש מתחת לרצפה. אבל זאת אומרת, כן משתמשים, כן נזרים בזה, נשענים על זה, אבל זה מחוץ לחומה, זה נקודה נכונה. ואם עכשיו תפנו את מבטכם 180 מעלות, אני אעבור לריבועים שם. רגע, אז איפה הרמה החומה של ברזל 1? איפה הייתה החומה של ברזל 1? השכבה שנראית כמו 0. אז על היצור הזה אני אדבר ואז נגיע, אמרת אני אנסה לעשות זה כרונולוגית. בואו תסתובבו רק לכאן, נכון? אתמול כשעשינו סיור, עשיתי סיור עם רעות גם פה וגם שם, הסכמנו ביחד שתל שילה זה אחד האתרים המסובכים ביותר מבחינה סטרטיגרפית, מה שנקרא, כדי להבין, בגלל שיש פה תקופות שונות בתארים שונים, אבל שמשתמשים באותם אלמנטים, זה לא תמיד קל לזהות מה שייך למה. סליחה. אז אם אתם שמים לב, קשה אולי קצת לראות את זה, אני אולי ארד. אנחנו רואים שהחומה שראינו קודם, החומה הכנענית, חומת הברונזה התיכונה, ממשיכה כאן. יש לי אבן אחת פה, אבנים גדולות פה, ובעצם זה הכיוון. אולי האבן הגדולה הזו שייכת גם לחומה. ייתכן. שמה זה החומה של 2 מטר או שאני אדוד? של 2 מטר רוחב, כן. זה נראה לי יותר. שוב, צריך להסיר את הבנייה שמעל כדי לדעת בדיוק את הרוחב, אנחנו עוד לא שם. וכשאני מתכוון לבנייה מעל, אז יש לנו פה איזשהו קיר ואיזשהו מתקן עם הרבה מאוד קרמיקה מהתקופה הרומית הקדומה, כן, ימי בית שני. גם המתקן הזה שאתם רואים פה, מעין מתקן עגול, רואים? שמתקן בנוי עגול או אליפטי כזה. אז גם בו מצאנו כמויות מאוד מאוד גדולות של קרמיקה חרסים מתקופה הרומית הקדומה. מציף, כן, יש לך חרסים שמציפים, נכון. עכשיו, מסתבר שזה לא רק כאן, שוב, מצאנו אפילו על איזושהי רצפה, זאת אומרת שיש פה עוד איזשהו מתקן עם אבנים עומדות, שגובלות את המתקן העגול הזה, גם כאן, הרבה מאוד קרמיקה מימי בית שני, כפר רומית הקדומה, ואותו תיארוך אנחנו נותנים גם לאותו מתקן שיש לנו שם, אתם רואים איזשהו מתקן מטוייך, שרואים אותו בריבוע הזה, ואני אוסיף להגיד, לא צריך להסתכל אחורה, שממש מאחוריכם, בריבוע שם לא רואים יותר מדי ארכיטקטורה, אבל כן מצאנו ממש ערימה של שברי קרמיקה, שברי חרסים, התקופה הרומית הקדומה. עכשיו, מה זה אומר לנו? איך אנחנו מתייחסים לכל ה... ריבוי קרמיקה הזה, והמתקן המטויח, והצורות העגולות. אז שוב, החפירה הסתיימה לפני יומיים, זה מחשבות ראשוניות, אבל יכול להיות מאוד שיש לנו כאן מתקן לייצור כלי חרס בתקופה הרומית, הקדומה. המתקנים כבשנים שכאלה הם בדרך כלל עגולים מהתקופה הזו. יש לנו חלק מהרמ"ש של החרסים, זה חרסים שהם נראים פגומים, בהם בועות אוויר ודברים כאלה, כלומר, עוד שיש לנו פה את הכבשן ועוד כל מיני אזורים של פסולת, כל ה, כן, הכלים שלא מצליחים, שיש להם בועה, יש להם כל מיני דברים, כל מיני דפקטים, אז זורקים אותם בצד ומתחילים מחדש. ויכול להיות מאוד שהמתקן הזה שאנחנו רואים המטויח, משהו מתקן לפילום טוב יותר של
של הקרמיקה, כן, יש מין בריכה קטנה ששמים את החרס ומפלמים אותו בצורה טובה, כדי שלא יהיה כל מיני חומרים נלווים שאנחנו לא רוצים. אז שוב, הצעה ראשונית, ושוב, זה החפירה רק בתחילתה, אולי בתקופה הרומית הקדומה, ימי בית שני, שאנחנו יודעים שהאתר היה גדול וחשוב, לפחות לפי מערות הקבורה שמקיפות את כל האתר, יכול להיות שיש לנו פה איזשהו מתקן לייצור, מתקן כבשן לכלי חרס. שוב, צריך להמשיך לחפור כדי לאשש את זה יותר. כיוון שאין שאלות והשמש עדיין חמה, אנחנו נלך לשטח השני. כן? איפה החומה של ברזל אחת? חומה של ברזל אחת אנחנו לא מכירים. גם שם אנחנו לא מכירים חומה, אנחנו יודעים שהבתים של ברזל אחת נצמדו לחומה הכננית, בדיוק כמו שאנחנו רואים כאן, כאן זה נצמד לחלקלקה. בוודאי, כל תקופה היא רואה את מה שקיים והיא איכשהו משתמשת. אז או השאלה אם השתמשו בזה כאקט ביצורי, וברזל אחת אני לא בטוח, גם לא בשטח E. אני שאלתי את זה כי להמשך הדיון שהחומה הכננית נמצאת באמצע משטח שבו היו מחסנים. שוב, המחסנים מאוחרים יותר. אנחנו לא מכירים כאן, או לפחות עוד לא הגענו, ליישוב כנעני מחוץ לחומה. איפה אנחנו כן מכירים משהו כנעני מחוץ לחומה? בחלק הצפוני, בואו נלך לראות. החומה שם. הקיר העליון שאנחנו רואים זה מחפירות של לפני 10 שנים, זה קיר מוסלמי קדום. כן, זה אחד ההוכחות לזה שמעל החומה של הברונזה התיכונה יש לנו מבנה תקופת הברזל 2, אותה תקופה שבעבר לא חשבו שהייתה פה התיישבות. אז יש את המבנה הזה שהוא מתקיים עד לחורבן של ממלכת ישראל בשנת 720 לפני הספירה. בשנות ה-80 זהו שטח B המפורסם. שטח B מפורסם בשני דברים. אחד, האזור שאני נמצא בו נמצא בתוך החומה. אתם יכולים לראות מאחוריי, קיר החומה, חלקו משוחזר מלפני כמה שנים, שנתיים או שלוש, אבל חלקו עומד כמו שהוא עמד. אם נקפוץ מעבר לחומה, נוכל לראות את החתך הגדול שישראל פינקלשטיין עשה, וראה שהחומה יורד 7 מטר עד שמגיעה לסלע, בנקודה הזו, ורואים, לפחות בחפירות שלו, שהכל היה נקי ומצוחצח, אז החתך היה נקי וראו יפה את החלקלקה שניגשת לחומה, לאותו ביצור בתקופת הברונזה התיכונה מבחוץ, לראות השכבות השונות. ופה בתוך החומה פינקלשטיין מצא שני דברים. אחד, זה כל המקומות שהם לא העיגולים הללו, עיגולי האבנים, במיוחד פה זה היה ממש המרכז וגם קצת כאן. הוא מצא מילוי של חומר שכולו חומר מתקופת הברונזה המאוחרת, כן? תקופת הברונזה הכנענית המאוחרת. זה גילוי מאוד מאוד מיוחד, א', בגלל שבאזור ההר המרכזי כמעט ואין לנו את תקופת הברונזה המאוחרת. תקופת הברונזה התיכונה זה תקופת C, ואז יש משבר מאוד גדול בין ירושלים לשכם. יש לנו סך הכל עוד 5 אתרים שנמצאו בהם, בין בחפירות בין בסקרים, דברים או ממצא מתקופת הברונזה המאוחרת, אולי 6 ביחד עם גבעון שנמצא רק במערות קבורה. יש לנו בבית אל מעט, יש לנו פה רק בשטח D בחפירות של פינקלשטיין, ויש לנו בתל תפוח, תל ארומה שיכול לעזור לי, 1, 2, 3, 4, ובחובת מרג'מה, כן, שליד עין סמיה. ובעצם זה היה גילוי מעניין, הרבה מאוד קרמיקה, הרבה מאוד חרסים, ומעורבב בהם הרבה מאוד עצמות. עכשיו, הקרמיקה היא לא, זה לא אזור של אחסון, רוב הקרמיקה זה קערות, קובעות וקצת נרות, קצת בקיות,
כלומר, דברים שהם יותר מאפיינים אזור של אולי פולחן, כך פירש את זה ישראל פינקשטיין ביחד עם העצמות, והוא טען שזוהי הפאביסה, כן, זוהי הגניזה של איזשהו מקדש כנעני שלדעתו היה למעלה מתחת למפלצת של מרכז המבקרים. כך הוא טען, שוב, בלי לחפור שם, רק לפי הפאביסה הוא טען שזה משהו שזרקו בעצם, זרקו הצידה. יש פה ממש איזה מילוי של מטר וערך עומק, כולו מלא עצמות וכלים. עצמות של בעלי חיים, תוכלו לראות את זה בדוח של פינקשטיין 93, עצמות בעלי חיים כשרים. כן, יש גם יחמורים, ואז העלה את השאלה, יחמורים זה כשר, אבל לא מביאים זה כקורבנות, ומה ולמה. אבל זה בכלל מתקופת הברונזה המאוחרת. שוב, אני סוגר סוגריים, זה החפירות של פינקשטיין. עוד התקופה הבאה שיש לנו זה הממגורות האלה שאני עומד בתוך אחת מהן, ויש לנו כמה כאלה, חלקם גם בתוך השיחים וחלקם פה, והממגורות האלה נבנו לתוך אותה פאביסה, לתוך אותה גניזה, והם מתוארכים על ידי פינקשטיין תקופת הברזל אחת. כלומר, תקופת הברזל אחת זה לא רק שיש לנו מבני מחסנים, יש לנו גם ממגורות תבואה ולא מעט כאלה. זה מה שהיה בחפירות של פינקשטיין. מה היה בשנתיים האחרונות פה? אז קודם כל, מי שחופר פה זה משלחת משותפת לקמ"ט ארכיאולוגיה ול-ABR, ABR, Associates of Biblical Research. זה קבוצה של אמריקאים, נוצרים ובנגליסטים, נכון, שחפרו הרבה מאוד שנים בחובת מקטיר ליד גבעת אסף, ומ-2017 בעצם הגיעו לשילו, ואנחנו עובדים ביחד, זאת אומרת, הם נותנים את כל הלוגיסטיקה, את כל המתנדבים וכל האנשים, אבל בסופו של דבר החסות הארכיאולוגית, נקרא לזה ככה, היא שלנו, של קמ"ט ארכיאולוגיה, והם בעצם התחילו פה כבר שנה, כבר לפני שנתיים, שהמטרה שלהם פה זה לא לחשוף יותר מדי דברים חדשים, כי אנחנו, החפירה של פינקשטיין הייתה די טובה, אבל הם הסתכלו ב... אולי ראו תראה את זה היום בהרצאה, פינקשטיין חפר בריבועים, בריבועים יש את הבנקטים שלא חופרים, ובעצם מה שעושים פה זה לחפור את אותם בנקטים, אותם סך הכל מטר או פחות רוחב. היתרון הוא שיש פה מערכת, תכף אני אולי אגיד על המילה כשנהיה בצד הצפוני, מערכת של סינון רטוב. זאת אומרת, כל החומר שנלקח עובר סינון יבש, עובר סינון רטוב. יש להם אישה מאוד מאוד מוכשרת שעובדת עם מגלי מתכות, ובעצם הרבה יותר ממצאים יוצאים. ואני אעשה לכם ספוילר קטן להרצאה של רעות, אבל אם בחפירות של פינקשטיין, של בר אילן, שהיו פה 12 או 13 ריבועים, אז חוץ מכל מה שאמרתי לכם, נמצא גם לא חפושית, אלא פנדנט, כן, כזה של בצורת פרח מזהב, כן, תליון קטן מזהב. בחפירה הזאת של השלוש שנים האחרונות, רק מהבנקטים, יש לנו עוד 6 פריטים מזהב נוספים, ועוד הרבה עצמות והרבה כלים. אז זה מה שיש לנו פה. שוב, התיארוך הוא אותו תיארוך תקופת הברונזה המאוחרת, והממגורות מברזל אחת. זהו, זה מה שיש לנו כאן. בואו נתקדם לשטח הצפוני. מה זה הבנקטים? בנקטים זה בעצם הדפנות של הריבועים, של ריבועי החפירה, כן. דיברתי עם ראות על כמה הארכיאולוגיה יכולה להיות מסובכת. התכוונו בעיקר לשטח הזה, אנחנו נמצאים בשטח H, ומאחורינו, בצד המזרחי, זה שטח K. שטח K, כל החתך שאנחנו רואים עד למטה זה ריבועים של ישראל פינקשטיין, חפר, חתך שם קצת מהחומה הכנענית, היא די נשדדה, קצת מתקופת הברזל, אחת, ו... עוד בנייה רומית, די מסובך, גם בדוח של ישראל פינקשטיין זה רשום בצורה כזו
קשה מאוד כמעט להבחין בדברים, למרות שהם חפרו בצורה מקצועית. וכאן שטח, שאתם רואים שטח הרבה יותר גדול, יש לנו הרבה מאוד קירות, והאתגר שלנו להבין מה שייך לאיזה תקופה, לאיזה שכבה. אני אתחיל בזה שאם היה פה עכשיו סקוט טריפלינג שחופר מטעם, שמנהל חפירה מטעם ABR, הוא היה מספר לכם שהמבנה שאני עכשיו נמצא בתוכו, שאנחנו רואים פה את הקיר המזרחי, את הקיר הצפוני שלו, שנע ממזרח למערב, הקיר המערבי שנע מצפון לדרום, ועם מילת 25 מטר מהקצה לכיוון ההוא, אפשר לראות אולי את הקיר המזרחי, כשהקיר הדרומי עדיין לא לגמרי מצאנו אותו. והוא היה אומר לכם, חברים, יש לנו פה מבנה מונומנטלי בתקופת הברזל 1/2א, הווה אומר משכן שילה. כך זו ההצעה שלו, אני אומר את זה כאילו זה כבר התפרסם בכל מיני במות פופולריות כאלה ואחרות. אני אשתדל להיות יותר זהיר ולדבר על מה אנחנו כן רואים ונשאיר את האינטרפטציה לכל אחד. יש לנו בעצם, קודם כל איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בתוך החומה. איך אנחנו נרד למטה ונראה את החומה הכנענית? אנחנו נמצאים בתוך החומה. מהחומה עד אלינו יש לנו כמה קירות, בעצם מעין קירות כאלה, בגלל שאנחנו במדרון יחסית תלול, כדי לבנות בתוך העיר, היו צריכים לבנות קירות טרסה, ליישר את השטח, ועל גבי זה לבנות. בדרך כלל שישרו את השטח, החומר שנמצא בפנים זה חומר בעיר הצהוב, דומה מאוד לחומר של החלקלקה שראינו קודם, לא יודע אם אתם מצליחים לראות פה הצבע הזה, זה החומר שממלא את הקירות בפנים. הקיר הזה הוא לכאורה עוד קיר טרסה שכזה, אבל אנחנו רואים שיש לו כמה וכמה שלבים. אני מקווה שאתם רואים, אם לא תראו את זה בתמונות שראו את הרבה במצגת, אפשר לראות פה חתך. חתך שבו רואים כמה שכבות שונות, שוב שכבה של איזשהו מילוי, ואז שכבה אדומה כזו שהיא ממש חומר של לבני בוץ. כלומר, אנחנו מבינים שליד הקיר הזה, כנראה בשלב הקדום שלו, היה פה עוד קיר שעשוי לבני בוץ, והוא התמוטט. עכשיו, מתחת אליו מצאנו רצפה, מצאנו שברי קנקנים ככל הנראה מתקופת ברזל אחת. זאת אומרת שהשלב הקדום ככל הנראה שייך לתקופת הברזל אחת. מעליו יש לנו פה איזושהי תעלת יסוד שבתוכה נבנה עוד קיר, ככל הנראה גם הקיר הזה נבנה באותה תקופה, וככל הנראה, שוב קשה מאוד לתת בינתיים תיארוך מדויק, אבל ככל הנראה מדובר על מבנה מתקופת הברזל 2א. כלומר יש לנו באמת מבנה שהיסודות הנמוכים שלו ברזל 1, השלב השני כנראה ברזל 2א, ויש לנו גם איזשהו שלב שהוא כמעט קשה להבדיל ביניהם, למשל הקיר הזה פה, שהוא איזה המשך של הקיר הזה אבל הוא קצת שונה, ועוד קיר שאתם רואים שנע ממני ולכיוון דרום, הוא קיר מהתקופה הרומית, כן? מאות שנים אחר כך, בתקופת בית שני. באמת יש לנו שלושה, גם המבנה הזה, אנחנו רואים, הוא גם מבנה מהתקופה הרומית. כלומר, יש לנו קיר שכנראה בבסיסו באמת תקופת הברזל אחת. ככל הנראה היה בו שימוש גם בשלב ברזל 2א, שזה נקרא לזה ראשית תקופת המלוכה, תרצו שמואל, אם תרצו אחר כך, ואחרי זה התיישבות מסיבית יותר בתקופה הרומית הקדומה. היו פה גם מבנים יותר מאוחרים שכבר נשרו בעונות קודמות. מבחינת הממדים של המבנה, האם הוא ממשיך באמת מזרחה כמו שסקוט חברי משחזר? יכול להיות, זאת אומרת הקיר הזה אנחנו רואים שהוא ממשיך, השאלה באיזה תקופה, באיזה שלב, האם זה בשלב של תקופת הברזל 1, האם זה בשלב של ברזל 2 או האם זה בתקופה הרומית? זו שאלה שעדיין אין לנו תשובה ברורה לגביה, אבל אלה הם הנתונים. אז האם זה מבנה מונומנטלי מתקופת הברזל 1-2?
יכול להיות, עדיין אין לנו הוכחות נוספות, האם זה החלק המערבי שלו, ואז אני נמצא עכשיו בקודש הקודשים? שוב, לפי חלק מהפרסומים הפופולריים, זה כן, הייתי קצת יותר זהיר עם הדבר הזה. אז איך הוא יודע שהקיר המזרחי הוא מרוחק 25 מטר? אפשר למדוד. יש פה קיר מזרחי? יש קיר מזרחי, יש 25 מטר, הקיר המזרחי שוב הוא ככל נראה לכפר הרומית, מה שאנחנו רואים כרגע. יכול להיות שהוא יושב על קיר... השאלה מה יושב מתחת. אז פתחנו שם ריבועים, התחלנו לרדת, עוד לא, בעיקר התעסקנו בתקופה הרומית פה בשטחים האלה. נצטרך לחכות לעוד עונות כדי לראות, אחרי שנסיר את התקופה הרומית ונוכל להיות יותר חכמים. שאלה טובה, החומר פה הוא חומר צהוב, אותו חומר מילוי כזה, שאין בו ממצא מתארך, ממש רק חומר דחוס. שאלה טובה, שאלה טובה. הוא נראה שהוא הולך עם אולי עם שלבים קדומים כחלק מאותם טרסות, אבל אנחנו, אבל קשה לדעת. יש פה איזה חיבוי של קיבוץ. שוב, אז אני אומר, כדי להיות זהיר, אני אומר, זה גם, אנחנו גם עדיין באמצע החפירה, עוד לא הגענו לסוף, עוד לא חשפנו את כל היסודות והכל, והרצפות, וגם, שוב, האסטרטגיה פה היא מאוד מאוד מסובכת, אז שוב, יש לנו כנראה שלוש תקופות שונות של שימוש במבנה הזה בצורה כזו או אחרת, עדיין לא ברור מה התוכנית של כל מבנה. זה מה שאני יכול להגיד על המבנה. רוחב של ה-25 אמות. 25 אמות, 25 מטר זה נכון. 50 אמות על 25 אמות, נכון? זה מה שאמור להיות. האורך אפשר למדוד, הוא לא טעה במדידה, זה הכל בסדר. שוב, אנחנו לא באמת, אמרתי, אנחנו לא באמת רואים את הקיר הדרומי, רואים ממש חלקים קטנים ממנו, אולי. נכון, נכון. בכל זאת, ניתן לראות סמטה שניגש לנתיב שמחזן אחד. כאן לא. כאן לא, כאן מאוד מאוד קשה למצוא סמטאות כאלה, כי בעצם, שוב, המבנה היחיד שאנחנו יכולים לתארך את היסודות שלו למחזל אחת זה כאן, ואנחנו עדיין, אנחנו רואים, כל מה שאנחנו רואים זה כנראה שימוש מאוחר יותר. כי כל מבנה מחייב גישה כלשהו. בוודאי, בוודאי. אלא אם כן זה לא מבנה, אלא אם כן זה טרסה. בואו נרד למטה, נרד דברים מעט יותר ברורים. מצאנו שערים או שער בונזאי? בואו נרד למטה, נדבר על זה. זו שאלה טובה. שיטת התיארור שאנחנו משתמשים בה לרוב זה שיטה של תיארור של הקרמיקה, של כלי החרס, אבל אני אומר שזו שאלה טובה כי הכל... לא לעמוד בבקשה בקצה, חבר, לא לעמוד רק בקצה. השאלה, כלי חרס, צריך להבין את ההקשר שלהם, את הקונטקסט, האם זה כלי חרס שנמצאים על רצפה או האם זה נמצא במילוי או האם זה נמצא מתחת לקיר, ולפי זה אני יכול לתארך. אז שוב, כשיש לי רצפות ברורות שעליהם כלים, זה מאוד קל לתארך מבנה שכזה, כמו שיש לנו שם, מה שראינו בשטח אל בהתחלה. כאן שאין לנו רצפה ברורה עם כלים על הרצפה, אלא יש לנו מילואים שונים וגבעים שונים, אז זה קצת יותר מסובך, לכן הזהרתי יותר. מה אנחנו רואים כאן? כאן אנחנו רואים את החומה, כן? החומה הנענית, חומת הברונזה התיכונה, שוב, היא נחשפה כבר על ידי, באזור הזה שם, כבר על ידי המשלחת הדנית שחפרה פה, זה שטח H, ובעצם החפירה הזאת, המשלחת שלנו חשפה אותה גם בחלק היותר מזרחי של השטח הזה. מה שמכוסה שם בברזנט כחול, זוהי החלקלקה. כן, עכשיו לא רואים את זה כי זה מכוסה, אבל ממש רואים אותה חלקלקה כמו שראינו בשטחים השונים. והחלקלקה הזאת נגמרת בקיר. אתם רואים קיר מאוד מאוד מסיבי, נכון? שיוצא מהחומה לכיוון צפון. שאלה, האם מראש לא בנו פה חלקלקה ובנו את הקיר שבעצם תוחם את החלקלקה? ואז יש לנו פה משהו אחר, או אפשרות שנייה, שהחלקלקה הייתה קיימת
בכל ההיקף, ובתקופה מאוחרת יותר הוציאו את כל החומר ובנו את המבנה שאנחנו רואים. שאלה טובה, לא בטוח שיש לנו תשובה טובה, אבל אולי חצי תשובה כן יש לנו. שחקרו כבר שנה שעברה והשנה, באזור הזה פתאום צצו אותם עמודים, עמודים מאוד מאוד מרשימים. כשהיינו פה בתחילת העונה בפעם הראשונה, יחד עם בני הרבן ורעות, ראינו דבר כזה, אמרנו טוב, מתי אנחנו מוצאים מבנים כאלה עם עמודים? בתקופת הברזל, זה הבנייה, בנייה מוכרת, בנייה עם עמודים. אבל מסתבר, כבר שנה שעברה היה להם מחשבה שזה מתקופת הברונזה התיכונה, צדקו. אתם לא רואים את זה כי זה מכוסה בשמיכה, אבל ממש כאן מתחת, על סלעיהם, מצאנו רצפת אבן, ריצוף מאבן. כל החומר שנמצא על הרצפה הוא מתקופת הברונזה התיכונה. כלומר, יש לנו פה עדות ראשונה להתיישבות מחוץ לחומה בתקופת הברונזה התיכונה. כלומר, היה לנו את החומה הזאת, והיה לנו את המבנה עם העמודים המרשימים האלה. העמוד הזה, מי שעומד בצד יכול לראות שהוא יורד, אפילו שזה מדרגת סלע פה, יורד ממש עד למטה. איזשהו מבנה מאוד מאוד עצום, כנראה זה הקיר המזרחי, שורת עמודים כאן. אם תשימו לב, יש פה איזשהו מגרעת. כנראה המגרעת הזאת נועדה לקורה. במקרה יש אחת הקורות של מרכז המבקרים של שילה, את אימא בגודל שלה, החבר'ה במהלך החפירה הביאו, הניחו את זה פה וראו איך זה יושב מאוד, מאוד יפה מכאן על שני העמודים הללו. כלומר, ההשתמרות של העמודים האלה זה לפחות עד לגובה המקורי, אם אנחנו מבינים נכון, יש לנו רצפה, יש לנו עמודים, וככל הנראה היה לנו עוד עמודים או משהו כזה באזור הזה שאנחנו כרגע לא רואים אותם. אולי הם לא השתמרו, אולי זה בסיס לאחד מהם, ואולי כאן אמור להיות עוד אחד וצריך לחפור פה בעונה הבאה, ויכול שהיה עוד קיר שסגר שם, אנחנו שוב כרגע לא רואים אותו, יכול שאם נחפור שם גם נראה את זה. כלומר, יש פה איזשהו מבנה מונומנטלי יפה שנמצא מחוץ לחומה. בגלל שהמבנה הזה נמצא מחוץ לחומה, ובגלל ש... ושוב, אנחנו מדברים על תקופת הברונזה התיכונה, ובגלל שכאן יש איזשהו פתח בחומה, שוב, סקוט סטריפלינג, השותף שלי, הציע, עדיין מציע, שהיה פה איזשהו שער, איזושהי כניסה, אפילו אפשר לקרוא לזה שער המים, כי אנחנו יודעים שהמעיין של עין סיילון נמצא 900 מטר לכיוון צפון, אז אם רוצים להגיע למים צריך שיהיה שער פה. האם זה נראה כמו שער? אני לא בטוח. יש פה, זה נראה כאילו החומה, שימו לב, החומה בשונה מהחומה שם שמענו שפחות משני מטרים, כאן החומה היא ברוחב 5 מטר. זה קצה אחד וזה קצה שני. זה נראה כאילו בתקופות מאוחרות יותר שדדו פה את כל האבנים מתוך החומה. אין לנו פה איזשהו מתחם של שער מבפנים אפשר להצביע עליו, יש שם תאים או משהו כזה. יש לנו מיד קירות שסותמים את הכניסה, לכן ההצעה הזאת היא קצת בעייתית. אבל שוב, אם תבואו עוד 3 חודשים לכנס מעבי ההר וסקוט סטריפלינג יהיה שם, אז הוא בטח יספר לכם שיש פה שער. שוב, אני שם את זה בסימן שאלה. כן, אבל יש פה, אפשר לראות יפה את הקדמות ונסיגות או משהו כזה שיש פה בחומה. אנחנו רואים את זה גם באזורים אחרים באתר, ועדיין צריך להסביר מה עושה מבנה כזה מונומנטלי מחוץ לחומה בתקופת הברונזה התיכונה. וזה, שוב, אולי נוכל לענות על זה בעונות הבאות שנחפור כאן. מה האופי של הכלים? או שכן או שלא. שוב, אין לנו כלים, אין פה חורבן, אין פה איזה נטישה, יש לנו כן איזשהו, אולי שכבה שנראית כמו שכבת חורבן, אבל זה לא כלים מרוסקים על הרצפה. זאת אומרת, זה רצפה שיש החומר שיוצא הוא חומר מהתקופה, תקופת הברונזה התיכונה. יש לנו, זאת אומרת, גם אפשר, הריצוף לא השתמר, אז במילוי ממש מעליו אנחנו רואים את ה... זאת אומרת,
את אבני הריצוף לא באתרם, אבל שהיא ממש קרוב. זאת אומרת, היה פה ממש אזור גדול שכולו היה מרוצף באבן, מצורת משולשים, משושים, ריצוף, ממש לוחות אבן ישרים ויפים, וזה מאוד מרשים לתקופה כזאת קדומה, עם מבנה כזה, עמודים כאלה ורצפה שכזו. שוב, אנחנו גם בשטח H, למי ששאל, שטח H, יש את החלק שבתוך חומה והחלק שמחוץ לחומה. אולי עוד משהו אחד ואחרון, וזה נסיים. פה למעלה, מבפנים, כבר בחפירות של פינקלשטיין, הוא שם לב שלצד החומה יש לנו מחסנים. מחסנים מתקופת הברונזה הקדומה, אפשר לראות את הקירות האלה שהם הולכים מצפון לדרום, הקיר הזה והקיר הזה, וככה יש לנו גם בשטחים אחרים. גם בשטח K וגם בשטח E ו-F. ומאחור יש לנו את הקיר שסוגר את המחסנים, מין קיר כזה מקביל לחומה שבעצם רץ מסביב לכל האתר, או לפחות כל החלק שנחפר, זה הקיר הזה. הקיר הזה. מה שחשפנו העונה זה הקיר שאני עומד עליו, שממש מקביל, והקיר הזה ממש נשען עליו, אבל יש פה אבנים הרבה יותר גדולות ומסיביות. אתם רואים את גודל האבנים, מאוד דומה לגודל של האבנים של הביצוע. זאת אומרת, יכול להיות שיש לנו פה, יש שם שני שלבים, למה זה בדיוק שימש, האם זה ביצור קדום, האם זה איזושהי טרסה קדומה שהשתמשו באותו סוג של אבנים גדולות, זה סימן שאלה. אבל יש לנו את האבנים הללו שיושבות על הסלע, ומעליו בנוי הקיר שאליו ניגשים כל המחסנים. שוב, המחסנים האלה אנחנו יודעים שכולם מתקופת הברונזה התיכונה. פה כבר הדנים מצאו קלקנים מתקופת הברונזה התיכונה, פה בחפירה שלפני שנתיים מצאו קלקנים מהברונזה התיכונה, ואנחנו בשונה ממה שקורה בפנים, שאנחנו לא בטוחים על התקופות, פה אנחנו יודעים באיזה תקופה אנחנו נמצאים. והקיר הזה זה באמת שאלה מעניינת, כי לא מצאו אותו בחפירות במקומות אחרים. אז שאלה אם זה קיר שמקיף או שזה משהו נקודתי כאן, זה עוד משהו שגם צריך לבחון בהמשך. אני חושב שדיברתי מספיק והיינו בשמש מספיק. יש לנו עוד צעדה של כמה דקות, אני אקרא את המבקרים. אתה יודע מה לא נמצא במקום? זה בפרק היה כמו שלא עבר, הייתה איזה מזוז. לא, זה לא. לא. זה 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 לא
Thank you.